בבקשה. אני מפריטה אותך. מפריטה אותה, אני לא אברך אותו. לא, ביי. בואי הנה. מה זה חרד? אורלי. רק יברכו אותו. שלום. תודה. יאללה. היא לא מצלמת. היא מצלמת. יש לנו סימן מוסכם שהיא רמזה לי עכשיו שהיא מצלמת. בוא נציין עוד אנשים יפים, צלמי את כוכבנו. איפה נמצא כאן עכשיו? איפה הטלפון? מה הטלפון? טלפון טוב. הנה אדם שכולנו מעריצים, גם ירון, את יכולה לצלם אותו כמה שאת רוצה, שיעבור זמן בקסדה. צלמי את הזה, שיוצר, את התיאור, אחרת. מה יש לו? אף אחד לא אומר. הלו, מה נשמע? מה אתה מספר? מי? רגע, אתה לא... באיזה שאתה לא רוצה לצאת היום? יש לך מולדת היום. אלון, שלום. מה אתה רוצה? רגע, אתה רוצה לצאת עם הילד או עם הגייז? כולם ביחד. טוב. חשבתי אולי אתה רוצה לצאת רק עם הילד. בסדר. טוב. אז אתה רוצה בלעדיי אני מפוצץ אותך. כן, חשבתי, אבל לא מצאתי, מי יעשה? יאללה, ביי. צילת כל שיחה עם הקורבן, שכמובן לא גילה שום דבר מספר שיוצא לארוחה עם הסבתות. די, הילד. עם מי? סבתות. מה? הוא יוצא לארוחה עם הסבתות שלו. מתי? עכשיו. הוא חוזר לדעת עכשיו. נו, די, הילד. מזל טוב. מצלמת כלב לפחות. היא מצלמת, רגע, אל תפסיקי. אני חושב שחשוב אותה. רגע. יש לי עוד כלבה. כלבה, זאת באמת נבחן. רגע, נבוא לאור. דיקמן, שכחתי להגיד לך משהו. גם הכלבה שלי מוסרת לך מזל טוב. אני לא בטוח שהיא תזכה להגיע לגיל שלך, אבל כמו שאתה רואה, היא מאוד מתעניינת במצלמה. ממש, היא תאכל אותה עוד מעט. מזל טוב, דמי? לא, לא פה. פה. לא, לא יצאת, אבל אין במובן כזה, אני אגיד לך לא יצא. הייתי בטוח שדווקא אתם תוציאו את ספר מחזור. אני הייתי בטוח, דיקמן הזה אילוץ. אתה מה זה? הוא התחיל כל רגע האחרון, הוא יישב מעכשיו עד מחר בוקר יכניס את הספר מחזור. תבוא לבית, תגיד לו... למה אתה חושב שהוא רוצה לתת מוקדם עכשיו? מחר צריך לקום מוקדם להכין ספר מחזור, אמרתי לו... תבוא לבית, מחר אתה מביא את הספר. לא, אתה מספר. לא, טוב, מחר. יישב מעכשיו ומחר להכין אותו. לא, זה העניין. שזה כבר התחייה החמישית שהייתה פה. כן. אתמול זה היה... אין לי מה להגיד באמת, זה השעה מאוד מאוחרת, אבל... ירון. מה נגיד לך?
נדוש, אבל מה להגיד, זאת אומרת, רק תדע שאני שחוט. עופר, סוף. ותאר לך שהתחלנו, עופר! ב4, עכשיו בדיוק... איציק. מה? שעה? בסדר, עכשיו בדיוק 23. עופר, די נו, די רציני דקה מהחיים שלך. בדיוק 11:30, והתחלנו בשעה 4, כמה זה? חישוב מהיר, 5.5 שעות. אנחנו גמורים, שחוטים, עייפים. מה עוד שבדיוק עוד 6 דקות אנחנו צריכים להיות אצלך בבית, וכמובן לא נהיה, מה נעשה? מצד שני, רציתי להגיד לך רק שלפי מה שהבנתי ממך, אתה ציפית להפתעה אחרת. נכון, עופר? נכון? נכון מאוד. ציפית להפתעה אחרת, כפי שרמזת לי בשיחת טלפון אנונימית שעופר האזין לה ביום חמישי? רביעי. וצר לי לאכזב אותך, אבל החיים קשים, במיוחד אצל איציק. לא, אני יודע תאמין לי שגם ההפתעה הזו פשוט ממש טובה, וזהו, ביי. אל תשכח לדבר עם זאתי בקשר לזה. זאתי בקשר לזה. שימי, שומעים את זה? יאללה איציק, תראה מה אתה. מה? שלך, אני החלטתי ללכת